תהר סמית לברכה, לא היה רק תלמיד חכם, אלא היה מנהיג. בעצם כל תלמיד חכם צריך להיות מנהיג. וכל אחד הוא מנהיג במידה מסוימת. אבל לא ככה, לא כל אחד הוא מנהיג בצורה של הרב צוקרמן. שהיה מושך האנשים אחריו ומפלס נתיב, ודומה למה שנקרא השופטים. השופטים היו תלמידי חכמים, היו ראשי הסנהדרין, אבל היו מנהיגים של האומה. זה כל לא קל להיות מנהיג. זה לא קל להגדיר מה זה מנהיג. זה לא קל להגדיר מה התכונות של המנהיג. לכן רגילים לומר המנהיג זה האדם הנכון במקום הנכון. או במילים שלנו, ריבונו של עולם לא עזב את עמו, הוא תמיד שולח את מי שצריך לשלוח. יש מאמר של הרב קוק בספר מאמרי הראי"ה שנקרא הגדול והגיבור, על הרב שמואל מוליבר. יש תלמיד חכם שהוא גדול, חושב דברים גדולים וחשובים ועמוקים, אבל הוא לא גיבור. כאשר הוא נתקל בקושי, הוא לא לוחם, הוא עוצר, הוא לא בנוי בשביל להילחם. הוא גדול, באמת גדול, אבל הוא לא גיבור. הרב מוליבר היה גדול וגיבור. גם הרב קוק היה גדול וגיבור. וכן הרב צוקרמן היה גדול וגיבור. הוא לא פחד מכלום. כאשר הוא החליט מה צריך לעשות, הוא עשה. ולכן קשה מאוד לדבר על הרב צוקרמן. היו הרבה הספדים עליו. קראתי. הם לא מיצו טיפה מן הדם. בלוויה שלו, בחוץ, היה הכל מפוצץ. בישיבה, ברחבה, מול הרחבה, וברחוב, עד הצומת. אלפים אלפים, אנשים שונים, על פי המראה החיצוני. זקנים, צעירים, גברים, נשים, כיפה קטנה, כיפה גדולה, המון אנשים. אז הוא היה מנהיג. זה מזכיר את הלוויה של רבינו הרב צבי. הלכו, לא יודעת, עשרות אלפים, מאה אלף, לא יודעת. היה שם חסיד גור, הסתכל בתמיהה ואמר ביידיש, אזוי פיו תלמידי, אזוי פיו חסידי, כל כך הרבה תלמידים, כל כך הרבה חסידי. רב צוקרמן היו לה הרבה תלמידים וגם הרבה חסידים. לא חסיד במובן
חסיד שוטה, חסיד חכם, שנשען על הרב צבי פרוייזר כדי לעשות דברים גדולים. ולכן אני אגיד שני דברים על הרב צבי פרוייזר. דבר אחד, מה שהרמב"ם אמר על הרב צבי פרוייזר, ובית דבר פשוט שמישהו אמר ואני מסכים. מה הרב, הרמב"ם אמר הרב צבי פרוייזר? זה קראנו יום חמישי בלילה, וכל התכונות האלה, כל הדברים האלה יש בו, כמו שהגמרא אומרת. בדין של שלושה, הלכות סנהדרין פרק ב' הלכה ז', בדין של שלושה, אף על פי שהם מדגדגים בהם בכל אלו הדברים, כמו בדין של כ"ג או בדין של ע"א, צריך שיהיה בכל אחד מהם שבעה דברים. ונועד, חוכמה, וענווה, ויראה, ושנאת ממון, ואהבת האמת, ואהבת הבריות, להן, הבריות אוהבים אותם, ובעלי שם. וכל אלו הדברים מפורשים בבתי. הראשון, אנשים חכמים ונבונים. הרי בעלי חוכמה עמוק. יש הבדל בין חכם ונבון. חכם זה מי שמבין את הדברים ביסודיותם, בעמוקותם, באמיתיותם המוחלטת. מבריק פנימה מה הם הדברים. ונבונים זה מבין דבר מתוך דבר, יודע, משתמש בדברים המוחלטים האלה, הנצחיים האלה, להשליך אותם ולכוון על פיהם את המצבים השונים והמתחלפים. מתוך שהוא מבין את הישן, הוא יודע לגזור ממנו את החדש. יכול להיות אדם חכם ולא נבון. הוא לא יודע להכריע. טוב, יכול להיות אדם נבון ולא חכם. זה לא שווה. הוא יודע לנתח, אבל מתוך מה? רב יהושע, הוא היה חכם ונבון. כל מה שהוא אמר היה לו מקור, וכל מה שהוא אמר היה חדש. חדש בשבילנו, בשביל הדור שלנו. דבר שני, ענווה. אומר הרמב"ם, אומר משה רבינו ענו, אף כל דיין צריך להיות ענו. קל וחומר, הוא משה רבינו. אמנם לא כתוב בפירוש, אבל בפן נעלם. כמו שכתוב מסילת ישרים, בפרק כ"א כ"ב על הענווה, הברכות איך להיות ענו, אף אחד אומר. כל הברכות האלה זה לא בשבילנו, זה בשביל אנשים גדולים. אנחנו לא צריכים ענווה, אנחנו ממילא אפס אחד גדול. אנחנו לא זקוקים לברכה להיות ענווים. משה רבינו, כן, היה צריך ענווה, הוא לא ענקי. הוא רב צופרנו, הוא היה ענו. נכבה יקילים, עושה הרבה דברים, עבר עלו אלה. להספדים, אנשים אמרו, הספדים בכתב, בעל פה, כל מיני. הוא עשה זה. עבר עלו אלה. שלוש, יראה. יראה אלוהים,
עם השמרות. מירת שמיים. מירת שמיים זו תכונה שמקיפה את כל החיים. למשל, מה הדבר דומה, אומר הרב ז"ל, כמו שפה. אתה בבית ספר, לומד מתמטיקה, כל מיני דברים, ועברית. אבל מלבד זה, כל המקצועות אתה לומד בעברית. כל זאת זה ללמוד את זה. אז אותו דבר. אדם יש לו יראת שמיים, וגם עושה הרבה דברים. אורל ושוטר, הוא מנהיג, הוא מלמד, הוא מסדר, אבל הכל מתוך יראת שמיים. זה מגדינה שמתנגנת פה. אפשר היה להכיר את יראת שמיים שלו. לא רק מתוך התפילה שלו. מי שיסתכל איך הוא מתפלל, מתפלל יראת שמיים. כמובן, זה לא מדרגת הגאון מווילנה, שאדם אמר, פעם אחת באתי, ולא היה זמן תפילה שלי, הסתכלתי איך הגאון מווילנה מתפלל. היה עומד, ישר, בלי לזוז, אבל ראית על הפנים שלו מאמץ אדיר, ופתאום התקמת הלחי שלו היקמת. והקמת הזה התמלאתי יראת שמיים וכל אחר. והוא הדין כאן. ושנאת ממון. שונאי בצע. אף ממון שלהם אינה נגמרים עליו. זה לא מעניין אותו הכסף. ורצע כסף. הכל עולה כסף. אבל הוא לא מתנהג בכסף. צריך לאכול, אבל לא צריך להתלהב מאוכל. צריך בגדים, אבל לא צריך להתלהב בגדים. זה צורך. צריך לחזק את הגוף להיות בריא, אבל לא צריך להתלהב מספורטאי. הבל. אף ממון שלהם אינם נבלים עליו. ולא רודפים לקבץ הממון. שכל מי שהוא עשו במשלה, נבחל להון, חסר יבואל, מתלהב מכסף, לא ישר ממנו הרבה. חמש, ועבד האמת. אנשי אמת שרודפים אחר הצדק, מחמת עצמם ודעתם, אוהבים את האמת ושונאים את החמאס. ובורחים מכל מיני האב. זה לא אנשי אמת במובן שהוא לא שקרן. עוד זה חסר לו. פשיטה שהוא לא שקרן. אלא הוא רודף אחרי אמת. כלומר הצדק. שיהיה אמת בין אדם לחברו. שהכל יהיה מסודר. באמת ובצדק, בלי פשרות, בלי טריקים, בלי תרבולות. רודפים אחר הצדק, מחמת עצמן. לא בגלל שזה תפקיד שלו, השופט, הנה זה. החוק, אתה צריך לדון על פי זה. לא, מחמת עצמן. הוא לא סובל עקמומיות וכו'. אוהבים את האמת. אנשי אמת לא רק שדובר אמת, עושה אמת. הוא אוהב את האמת. שונאים את החמאס, את העוול, ובורחים מכל מיני
האב. שש, וידועים, שש, אהבת הבריות להם. הבריות אוהבות אותו. אלו שרוח הבריות נוחה מהם. מה שנקרא בעברית מודרני, פופולר. לא נכון. ובמה יהיו אהובים לבריות? בזמן שיהיו בעלי עין טובה. רואה את הטוב שיש בכל דבר. לא רמייה. לא חנופה. הוא באמת רואה הטוב שבכל דבר. עין טובה ממידותיו של אברהם אבינו. אהבת הבריות. אוהב את הבריות, אז הבריות אוהבות אותו. ונפש שפלה. הוא ענב. כפירוש אחד, וכפירוש שני. הוא לא לקוד בתאבות. זה לא מעניין אותו. וחברתן טובה, נעים, יחסים החברתיים טובים, ודיבורן ומסן ונחת עם הבריאות, הוא לא מעליב אנשים, הוא מנהל עניינים ביושב, משלם וחברות. אחרון, הוא בעלי שם טוב. איפה כתוב בתורה ובעלי שם טוב? אנשי חיל. כלומר, בעלי שם טוב זה לא סתם גחמה חברתית. בעל שם טוב הכוונה אדם שהוא טוב. הוא טוב בתפקידו. הוא לא מועל בתפקידו. בעלי שם טוב. אנשי חיל. אלו שהם גיבורים במצווה. מצווה זה מצווה. בלי לחמוק. עמל עצום מקיים כל מצווה. ומדקדקים על עצמם. מחמיר במצווה. וכובשים את יצרם. אנשי חיים. עד שלא יהיה להם שום גנאי ולא שם רע, יהיה פרקן נאה. נמצא לכם בשכל טוב ונאוים לדם. ובכלל אנשי חיים שיהיה להם לב אמיץ להציל השוק מיד עושקו. עניין שנאמר ויקום משה ויושיעם. אם הרמב״ם היה רואה את הרב צוקרמן, והוא אומר, זה מה שריפס. בדיוק זה. זה מה שהרמב״ם אומר על הרב יהושע. ועכשיו מה שאמר תלמיד ואני מסכים. זה היה תפקידו של אחד הבחורים בישיבה הזאת. להזמין מונית כל שישי אחר הצהריים ולנסוע להביא אותו לישיבה לקבלת שבת. בשיעור ולתפילת ערבית שלאחריהן היה חוזר ברגל לביתו משערי חסר. אני חשבתי בתפקיד וחיכיתי כמה חודשים עד שהוא התפלא. בטח אתם שואלים למה חשבתי בתפקיד ואפילו הייתי מתכונן אליו כל השבוע. אז זהו, שלא תחשבו שהייתי צדיק גדול.
אלא כי זה היה זמן קסם, שהיה כולו שלי, שבו יכולתי לשאול אותו את כל השאלות הקשות שלי. לפעמים הוא היה עונה לי מיד, לפעמים הוא היה אומר לי, או תקבל תשובה. ואז בשיעור, במהלך השבוע, כשהוא היה נכנס לעומקה של סוגיה מורכבת ואמונה, הוא היה אומר לי, זה בשבילך, זה אל. נחשתם, זה הבן שלי. זה בשבילך, זה אל. הוא מחייך. לראות אותו מחייך, גם לא היה דבר של הלכה. אז במשך השבוע, הייתי רושם לעצמי את כל השאלות הקשות שהעסיקו אותי ומחכה לרגע הזה. ולפעמים שראה לו זמן לכל השאלות שלי, הוא היה אומר לי לרשום על נייר ולתת לו. ואז בשיעור השבועי הוא היה עונה לי עליהם. זה היה הרב אברהם יהושע ציגרמן, שאותו הערכתי, אהבתי, ולמדתי מתורתו מיוחדת. אתמול הוא הלך לעולמו, לעולם הבא. עולם שהולך ובא, כמו שהוא נהג לומר, יהי זכרו ברוך.